אולי זה לא קשור לשיחה, אולי כן קשור, אבל לא מכוון. ראיתי השבוע, ראיתי המהר"ל מפראג, הוא כותב בספר שנקרא נצח ישראל, אז הוא כותב שם הרבה עניינים שקשורים לגאולה. אז אומר שם איזה יסוד מאוד נפלא. אומר שהמציאות של הגאולה היא מציאות כל כך שונה מכל מה שאנחנו יודעים שיש, והיא באמת אף פעם גם לא הייתה. זאת אומרת, מבריאת העולם לא היה שום מדרגה ומציאות של הגאולה. אפילו שעם ישראל היה במדרגה הרוחנית הכי גבוהה, שזה היה פעמיים, אחד במתן תורה, אבל רק לזמן מתן תורה. לאחר מכן, למשך תקופה, זה היה כששלמה המלך בנה את בית המקדש. אומר, אף על פי שהיה רוחניות מאוד גבוהה, היה נבואה בעם ישראל, היה גילוי ייחוד פנים בפנים, עם כל זה, זה לא, בכלל לא מעין המציאות שתהיה בזמן שתהיה הגאולה. כל כך גבוהה יותר מציאות הגאולה. לכן, אף אחד מאיתנו בכלל לא יודע מה זה גאולה. אז המהר"ל מפראג אומר שאין שום בעצם מצווה או תורה שאנחנו יכולים לעשות כדי לפעול שהגאולה תבוא. כי התורה והמצוות והתפילות שלנו זה יכולה לפעול על המציאות שאנחנו מכירים, על המציאות הקיימת, מתקנת אותה, מעלה אותה, אבל מציאות הגאולה זה בכלל מהות אחרת לגמרי. אז אם כך, מה אנחנו יכולים לפעול לעניין של הגאולה? זאת אומרת, הוא אומר יסוד מאוד גדול ונפלא מאוד, הוא אומר, כל מה שאנחנו יכולים לפעול לגאולה זה לרצות את הגאולה. למעשה, רק הרצון שלנו והתפילה שלנו שבורא עולם יגאל אותנו, זה הדבר היחידי שאנחנו יכולים להיות קשורים בעצם עם פעולת הגאולה. כי היא כל כך גבוהה וברגע שאנחנו לא מתעוררים מספיק, אז הקדוש ברוך הוא פשוט מעורר אותנו. הוא מזעזע אותנו כדי ש... וזה צריך לדעת, זה מחטא אדם הראשון עד שיבוא משיח צדקנו, העולם מפתה אותנו. יש המון דרגות ורמות כמה הוא מפתה אותנו. לדוגמה, יש כמובן תאוות, עבירות וכן הלאה, אבל גם בתוך הקדושה, ברגע שהמציאות היא נוחה ורגועה, מה העניין של הגאולה? למה אני צריך... זאת אומרת, אם לבן אדם יש דירה שהוא צריך 4 חדרים, אבל יש לו 6 חדרים, הוא צריך נניח 10,000 שקל בחודש, יש לו 15,000 שקל בחודש, בפרט אם יש לו גם מכונית חדשה. כל שנתיים זה, יש לו איזה הסדר, שכל שנתיים זה, יש לו, תלוי מה שהוא אוהב, גרמנית, יפנית, לא משנה, יש לו כל שנתיים מכונית חדשה לגמרי. וברוך השם, האישה מאוד רגועה ונוחה, והילדים טובים, ויש להם ציונים טובים, ומתנהגים יפה. מה העניין שלו לגאולה? מה יעורר אותו בכלל לגאולה? הכל בסדר. הכל טוב, הכל רגוע. יש מצווה, השם שכינתך לציון? טוב, אז נגיד את המילים האלה. נחזה עינינו בשובך לציון ברחמים. הוא מתפלל 18, אז הוא יגיד את המילים האלה. אבל איפה, אין פה נקודה של לב. אין פה נקודה של התעוררות פנימית לרצות את זה. ולמעשה, כל המאורעות של החיים שלנו, בכלל ובפרט, גם כל המהלך של העולם, זה להביא אותנו ללב. מה גם ללב? תצעקו על הגאולה. לכן גם אחת הסיבות, כלומר שיש הרבה חשבונות שאנחנו לא יודעים וכן הלאה. אבל אחת הסיבות של הזעזועים הגדולים שאנחנו עוברים בשנים האחרונות, בפרט עכשיו כל מה שקרה, זה לעורר אותנו שנבין שהעולם הזה זה לא התכלית. לא להירדם בתוך הרגיעה והשלווה של העולם הזה. עכשיו, הטבע של האדם להירדם, להירגע, הכל בסדר, אז זה כדוש מעשה שלא יהיה הכל בסדר. אז העיקר זה שלא להירדם בתוך כל זה, בתוך כל המציאות הזאת. נראה היום, נתחיל מנקודה, בפרשת השבוע, בפרשת לך לך, מובא סיפור, אפילו קצת בעריכות, התורה מעריכה קצת בסיפור, על המלחמה שהייתה בין 4 המלכים ל5 המלכים. ולכאורה זה לא כל כך מובן מה הסיבה שהתורה נכנסת ומפרטת לנו מי היו בדיוק 4 המלכים, מי היו 5 המלכים, איפה הם נלחמו, בזוזים, אימים, איזה עמים ישו קודם לכן ואיזה עמים ישו בזמן המלחמה, כמה זמן בדיוק הם מרדו בהם.
המון פרטים שלכאורה, בפשט זה לא מובן, למה, מה העניין לדעת את כל הפרטים האלה? מה העיקר? לדעת שהם שבו את לוט ואברהם אבינו הציל אותו? בסדר, כל זה בשתיים, שלושה פסוקים, התורה יכלה להגיד לנו את כל האינפורמציה הזאת. לכן זה לא מובן מאליו, זאת אומרת, בפשט זה קצת קשה להבין מדוע התורה כל כך העריכה בסיפור מלאכת ארבעת המלאכים וחמשת המלאכים. במדרשים, זה מדרש רבה, תנחומה, בזוהר ועוד, מובא עריכות גדולה מאוד על עניין המלחמה, ויש כמה פרטים שהחז"ל מגלים לנו, פותחים לנו את ההתבוננות לזה במדרש. דבר ראשון, התורה אומרת שלמה הם באו להילחם פה בעצם, קודם, נקדים, קודם כל מי היו ארבעת המלאכים ומי היו חמשת המלאכים. ארבעת המלאכים, כדר לעומר, המרפל, תדעל, הם היו מלאכים שאריוך, הם היו ארבעת המלאכים, המלכות שלהם הייתה באזור אז בבל, היום עיראק ופרס. תדעל מלך הגויים, זה בעצם המלכויות האלה, זה בעיקר בעיראק ופרס של ימינו. ויש הדבר שזה בערך, מרחק, זה בערך 2,000 קילומטר מארץ ישראל. זה הממוצע של המרחק. ו-14 שנה, חמישה מלאכים פה בארץ מרדו בהם, 13 שנה מרדו בהם. בשנה 14 באו המלאכים האלה ללחם כנגדם. לכאורה, אם 13 שנה אתם לא אכפת לכם בכלל מזה, או לא התעניינתם, לא עשיתם שום פעולה, מה הסיבה שאחרי 13 שנה, בשנה 14, התעוררו ארבעת המלאכים לבוא לארץ? דבר נוסף, הם באו בצבא אדיר. ארבעת המלאכים, הם היו באמת מלאכים. החמישה מלאכים שהיו בארץ, היום לא היינו מגדירים אותם בתור מלאכים, היינו מגדירים אותם בתוך ראשי מועצה אזורית. זה היה הסדר גודל שלהם. לכל אחד היה עיר אחד, שתי ערים, לכל אחד מהמלאכים בארץ. הם היו בכלל מלאכים קטנים מאוד. וארבעת המלאכים שבאו, הם היו באמת מלאכים גדולים מאוד. יש בחז"ל, לא כתוב את המספר המדויק כמה הגיעו לארץ. מתוך דברי חז"ל, עשרות אלפים ודאי, ויותר זה נוטה שהיו פה מאות אלפים של חיילים שהגיעו עם ארבעת המלאכים את כל ה2,000 קילומטר. זה בפשטות, זה טרחה מאוד גדולה. חז"ל אומרים, התורה אומרת לנו שהם באו בגלל שהם לא העלו להם מיסים 13 שנה, באו לגבות את החוב שלהם. אבל במדרש כמעט לא מצוין בכלל שהם באו בכלל חמשת המלאכים, הם באו בכלל בסיבה אחרת. הסיבה שהם באו זה בגלל אברהם אבינו. הם רצו, או הכי טוב זה להרוג את אברהם אבינו, ואם לא, לשבות אותו ולהוציא אותו מהארץ. זה מה שהיה הרצון שלהם. לכן, ברגע שהם התחילו לחזור, כשהם תפסו את לוט. מדוע? כי הם ידעו שאברהם לא יוותר על לוט. הם ידעו, הם הכירו את לוט, הם הכירו את אברהם, ידעו את הקשר ואת המסירות נפש של אברהם אבינו, הם ידעו שהוא דוף. הם למעשה, כשהם שבו את לוט, מטרתם הייתה, אם נדייק, אחר כך נראה שהיה להם כמה סיבות למה תפסו את לוט. אבל בפשט זה, כי הם ידעו שאברהם אבינו לא יוותר על לוט, ירדוף אחרי לוט, ואז הם בעצם יתפסו את אברהם אבינו. זאת אומרת, למעשה, לפי חז"ל, שזה הרבה מאוד מדרשים, וזוהר וכן הלאה, ודאי שהסיבה העיקרית שהם באו לארץ זה היה אברהם אבינו. זה עצמו קשה מאוד. מה אכפת לכם מאברהם אבינו? הם היו, אז בפשט שכתוב במדרשים, בגלל שהם היו עובדי עבודה זרה, ואברהם אבינו גילה את האמונה בעולם, לכן אברהם אבינו מבחינתם כופר, זה בסופו של דבר עובדי עבודה זרה, הם מעתיקים את הכל מהקדושה. מי שלא הולך לפי שיטתם הוא בגדר כופר והורס את התרבות. אם קשה להבין למה עד כדי כך, אז אפשר שמישהו ינסה, אולי היום זה קצת שונה, אבל לפני חודש ללכת לתל אביב ולהגיד כמה דיבורים כנגד הגיים. אז אנחנו יכולים להבין מה זה נקרא כופר בעבודה זרה. זה תרבות הייתה, זה כבר תרבות הנקודה הזאת. אז למעשה הוא מבחינתם כופר ופוגע והורס את התרבות שלהם, את האמונה שלהם, את ההשקפה שלהם.
זה לכן הם באו, לכן יש בעצם, האויב שלהם זה אברהם אבינו. אבל זה כתוב, זה כתוב במדרשים, וכמו שאמרנו גם בזוהר. אבל מה שקשה על זה, הרי רש"י, חז"ל אומרים, המרפל מלך שינר, מי זה המרפל, המרפל מלך שינר, למעשה? מה? נמרוד, לכן, ודורשים את זה, אמר, המרפל שאמר לאברהם פה לתוך כבשן האש, וזה בעצם נמרוד. ואז הוא אומר, ונמרוד, מכיר את אברהם, אבינו כבר עשרות שנים. זאת אומרת, יש ביניהם קשר עתיק יומין. בשעה שאברהם אבינו יצא מכבשן האש, שזה היה בערך 40 שנה לפני מלחמת לפני המלחמה. ואולי קצת נדייק בפרטים. המלחמה הייתה כמה חודשים אחרי שהקדוש ברוך אמר לאברהם אבינו, לך לך לארץ כנען. בין חצי שנה לשנה, זאת אומרת, אברהם אבינו היה בזמן מלחמת המלכים בגיל 75 או 6. או בגיל 75 הוא אמר לו, לך לך, זה היה חצי שנה עד שנה אחרי שהוא הגיע לארץ, אברהם אבינו. ואז הם הגיעו. ואז הם הגיעו ללחם באברהם אבינו. אבל אם נסתכל, אם נתבונן, יש פה משהו מאוד תמוע. מדוע? בכיוון שלמעשה, כל ה-40 שנה, שלפני שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך לך, איפה אברהם אבינו היה חי? בחרן. איפה זה חרן? חרן הרבה יותר קרובה לבבל מאשר ארץ ישראל. ומה הוא עשה בחרן, אברהם אבינו? כתוב, והנפש אשר עשו בחרן, הוא היה אדמור גדול מאוד. אברהם אבינו בעצם גייר גרים, והחזיר הרבה מאוד בתשובה. אז זה שיש מלחמה של השקפה, אמונה, תרבות, בין נמרוד לבין אברהם, וכל המלכים האלה בין אברהם אבינו, זה לא התחיל מעכשיו. זה כבר עשרות שנים יש את זה, את המלחמה הזאת. הרי אברהם אבינו באור כסדים כבר התחיל את המרד שלו. בגיל צעיר כבר מרד בכל המציאות של העבודה זרה כידוע. אז השאלה הגדולה פה, אברהם אבינו עשרות שנים היה בחרן, מחזיר את העולם בתשובה, מפרסם את האמונה בקדוש ברוך הוא, וחרן זה הרבה יותר קרוב לבבל ופרס מאשר ארץ ישראל. כל השנים האלה הם לא באים להילחם באברהם אבינו. הם לא רוצים לתפוס אותו בשבי, לא רוצים להרוג אותו, הם הבינו, לא מתעסקים איתו. בסדר, אתה בדרכך, אנחנו בחיינו. הפרדת כוחות, כמו שאומרים. הם לא עושים שום דבר לאברהם אבינו. בשעה שאברהם אבינו עזב את חרן, את כל האזור שלכם עבר, הגיע לארץ. עכשיו, ממרחק של בין חרן לבבל זה בערך 500 קילומטר. חרן זה צפונית לבבל. היום זה צפון עיראק, הגבול של טורקיה. זה חרן. באזור בגדד של היום זה בבל של אז. זה הרבה יותר קרוב. חרן לבבל מאשר ארץ ישראל, ארץ, או אז נקרא ארץ כנען, לבבל. עכשיו, זה לא מובן. אם אברהם אבינו כל כך מפריע לכם, למה עשרות שנים כשהוא היה הרבה יותר קרוב אליכם, לא היה שום התעוררות לבוא להילחם איתו, לתפוס אותו בשבי, להרוג אותו, עכשיו דווקא יש כן התעוררות להרוג אותו ולתפוס אותו בשבי. באמת זו קושייה גדולה מאוד השאלה הזאת. מה הייתה הסיבה שעוררה עכשיו את ארבעת המלכים לבוא להילחם? ואת השאלה הזאת רבנו ארי שואל אותה בספר שער הפסוקים, את הנקודה הזאת, כי באמת זה מאוד לא מובן, המהלך הזה זה מאוד לא מובן, והוא אומר שם יסוד עמוק מאוד. מה שרבנו ארי מגלה שם זה יסוד מאוד עמוק, עמוק מאוד. דבר ראשון צריך לדעת, המלחמה הראשונה שהייתה בעולם זה מלחמת ארבעת המלכים עם חמשת המלכים. ועל זה כתוב במדרש, חרב פתחו רשעים שהם לימדו את העולם דרכי המלחמה. עוד אומרים חז"ל, והמלחמה האחרונה כמעין המלחמה הראשונה. יש המון קשר בין המלחמה הראשונה של מלחמת ארבעת המלכים למלחמה האחרונה שזה מלחמת גוג ומגוג. חז"ל בעצם מקשרים בין שתי המלחמות. אבל כמו שאמרנו, אנחנו לא מבינים בעצם למה הם באו, למה באתם. רבנו ארי הקדוש אומר דבר מאוד עמוק בנקודה הזאת, מדוע הם התעוררו דווקא כשאברהם אבינו הגיע לארץ, למה דווקא עכשיו הם התעוררו לבוא וללחם כנגדו. רבנו ארי אומר שאברהם אבינו ודאי מצעירותו היה צדיק מאוד גדול, אבל עד גיל 75 הוא לא היה בארץ.
למרות, יש דעה שבגיל 70 הוא היה בביקור קצר בארץ, במדרש שנקרא סדר עולם, של רבי יוסי הגלילי. אבל בפשטות הוא לא היה בארץ. נגיד, זה לא משנה הנקודה הזאת. ואברהם אבינו גילה את האמונה בקדוש ברוך הוא. ואברהם אבינו עסק הרבה בתפילות ובקירוב וכן הלאה. אבל אברהם אבינו עדיין היה בחול. אומר רבנו הארי הקדוש, בשעה שצדיק גדול, באמת כל יהודי, אבל בפרט צדיק הזה גדול כמו אברהם אבינו, מגיע לארץ, כל הפעולה הרוחנית של הצדיק בארץ שונה לגמרי במהותה מהפעולה הרוחנית שהוא יכול לעשות בחול. זכות ארץ ישראל, הקדושה, השכינה ששורה בארץ ישראל, היא פועלת פעולה רוחנית אחרת לגמרי. וגם אברהם אבינו, עם כל גודל מעלתו וקדושתו, שוודאי שאין לנו שום התחלת הבנה מי זה היה אברהם אבינו, עם כל זה, ברגע שהוא בחול, הוא לא יכול לפעול את הפעולה של הוא פועל בארץ ישראל. אבל מסביר רבנו הארי הקדוש, שהפעולה שאברהם אבינו עשה בארץ ישראל, זה נקרא, בלשון הקבלה, החסידות, זה נקרא בסוד הייחוד העליון. והוא לא יכל לפעול את הייחוד העליון כשהוא בחול, כי אי אפשר לפעול את זה בחול, רק בארץ ישראל. עכשיו קצת להסביר מה הכוונה, מה זה נקרא בסוד הייחוד העליון. המקור של הדברים זה בזוהר הקדוש. יש שני ספרים שמאוד מרחיבים את דברי הזוהר, מסבירים, מביאים את דברי הזוהר ומרחיבים את זה. אחד זה חסד לאברהם של רבי אברהם אזולאי, סבו של אחידה. והספר השני זה נקרא טוב הארץ. הם היו גם בני אותה תקופה. טוב הארץ זה, כתב אותו רבי נתן שפירה. החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי ורבי נתן שפירה, שניהם היו תלמידים של המערכו. הם נקראים, בעיקר עליהם זה נאמר, הלשון הזאת היא גורי הארי. זה רבי נתן שפירה והחסד לאברהם, ועוד אחד שהיה איתם, רבי משה סחוטה. יש עוד כמובן, עוד כמה, אבל הם בעיקר נקראים גורי הארי. ושניהם מעריכים במושג שנקרא קדושת ארץ ישראל. והם, על פי דברי הזוהר, הם מסבירים, שלמעשה, הרי כל מה שיש בעולם, אין עוד מלבדו בורא עולם משפיע. אבל יש, בפנימיות של התורה, אנחנו יודעים איך הסדר, ההשפעה הרוחנית, האור האלוקי, השפע יורד לעולם, יש סדר איך הוא יורד. והזוהר מסביר שכל השפע בעולם יורד לארץ ישראל. והזוהר מפרט את זה ומעריך. אומר שיש פתח, יש אוהל. מעל כל ארץ ישראל יש אוהל שפרוס על כל ארץ ישראל. כמובן, אנחנו מבינים שבוודא שאנחנו אומרים אוהל, כמובן זה אוהל רוחני, לא כמובן אוהל גשמי. ובמרכז האוהל יש פתח, הפתח הזה בלשון הזוהר נקרא הנגרון, והפתח הזה נמצא מעל מקיפת ירושלים, וכל שפע רוחני וכל אור אלוקי וההשפעות שאנחנו אומרים בין הרוחניות, בין הגשמיות, הכל יורד לעולם דרך הפתח הזה מעל ירושלים ומתפשט לארץ ישראל. מתחת לאוהל זה מתפשט לארץ ישראל. באוהל הזה יש 70 חלונות בגבולות, יש דיוק איפה בדיוק החלונות נמצאים, הפתחים, חלונות, אבל הם נמצאים או בגבול ארץ ישראל או אפילו מחוץ לגבול ארץ ישראל. על כל פנים, בגבולות של ארץ ישראל יש 70 פתחים, 70 חלונות. ליד כל פתח עומד מבחוץ, לא מבפנים, מבחוץ, עומד שר של אומה. זה 70, מה שנקרא 70 שרי האומות. בכללות יש 70 שרים, זה לא משנה כמה מדינות יש. המדינות זה עניין של האום, אבל באמת יכול להיות כמה מדינות שזה אומה אחת באמת. זה רבים אחד עם השני, אין הבדל גדול בין האוקראינים לרוסים. זה הבדל של אומות המאוחדות וגם איזה סגירת חשבונות שהקדוש ברוך הוא עושה איתם. אבל למעלה זה בעצם זה אומה אחת, המציאות הזאת. ואז כל שר של אומה עומד מחוץ לפתח הפתח המיועד לו ומקבל את השפע לאומה שלו, והוא מעביר לאומה שלו את כל השפע. מה קובע כמה שפע יקבל כל שר? יש כמה חשבונות מה קובע את זה. כמובן שהתנהגות האומה, הכוח והחשיבות שיש לשר באותו עת בשמיים, גם יש שינוי בין החשיבות, כל פעם ממנים שר אחר, מעלים שם את השרים, פחות חשובים, יותר חשובים, משנים את התפקידים שלהם.
וכמה שגם הארץ מתקדשת, ככה הם מקבלים פחות. זאת אומרת, קדושת ארץ ישראל, למעשה, היא קובעת כמה שפע ילך אל השרים. יש כמה חשבונות בזה. אבל הדבר העיקרי זה כמה אנחנו, עם ישראל, מקדש את הארץ. ככל שאנחנו מקדשים את הארץ, ככה השפע הולך ומצטמצם, מצטמצם מהם. ובאמת, באמת, לפי האמת לאמיתה, כשהם יזכו להתבטל לעם ישראל, וכשעם ישראל יזכה להתבטל לאמת, למלכות של הקדוש ברוך הוא, ושאנחנו נעשה את תפקידנו, ואומות העולם יזכו להתבטל אלינו, הם יקבלו מאיתנו, זאת אומרת, במהלך הזה, שפע הרבה יותר גדול ממה שהם מקבלים עכשיו, כמו שכל העולם יהיה במציאות אחרת. אבל כרגע, ברגע שעם ישראל מקדש את ארץ ישראל, השפע מהם נחסר. מדוע? כי אנחנו סוגרים את הזה, אנחנו, כמו שעושים, מצמצמים להם את הפתח, את הפתחים, לקבל שפע. ואז השפע יורד ונשאר בתוך ארץ ישראל. אומר רבנו אריה הקדוש, מה קרה כשאברהם אבינו הגיע לארץ? הרי מרגע שהוא הגיע לארץ, הקדוש ברוך הוא התגלה עליו כמה וכמה פעמים. הוא בנה מזבחות. כמובן שכל מהותו של אברהם אבינו זה תפילה ודבקות וייחודים, שכמובן שאין לנו שום השערה בעבודה הרוחנית שלו. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תלך לאורכה ולרוחבה לעשות קניין בארץ. אומר רבנו אריה הקדוש, שאברהם אבינו בכל ההבנה הרוחנית שלו, מה הוא עשה בארץ ישראל? מה זה נקרא סוד הייחוד העליון? הוא הכניס קדושה מאוד גבוהה בארץ ישראל. ברגע שהוא הכניס את הקדושה, יותר נכון להגיד את הלשון, גילה את הקדושה. כי ארץ ישראל תמיד קדושה. רק השאלה, יש עליה מעטים, יש עליה הסתרות. והצדיקים הגדולים, ועם ישראל בעבודתו, מגלה את קדושת ארץ ישראל. אבל קדושת ארץ ישראל היא לא מאברהם אבינו, היא מבריאת העולם. זה היכל המלך מבריאת העולם. רק שיש על זה הסתרות, ואנחנו מגלים את זה. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שבשעה שאברהם אבינו הגיע לארץ ישראל, והתחיל לקדש את ארץ ישראל, מי גדול לנו כאברהם אבינו מה שהוא פעל בארץ ישראל, התחיל להיחסר השפע לאומות העולם. אומר רבנו אריה הקדוש, והמלכים האלה הרגישו בחסרון, בחסרון הזה, והם הבינו גם מה סיבת החסרון. הם ידעו למה יש להם את החסרון, והם הבינו שיש פה רק השם אחד. אין פה, לא צריך עכשיו להיכנס לזה, יותר מדי התלבטויות וטענות ומענות. אברהם אבינו אחראי על זה, הוא מקדש את ארץ ישראל, הוא מחסיר מאיתנו את השפע. ברגע שהם מרגישים את זה, הם יעשו את הכל. מבחינתם, אין שום משמעות לעולם עד שהם לא יבטלו את הבעיה הזאת, עד שהם לא יתגברו על המניעה הזאת. העולם כעין לעומת הבעיה הזאת. כל בעיות העולם מתגמדות נוכח הבעיה הזאת. כי למה הדבר דומה? שקצת לקרב אלינו את ההבנה הזאת, זה שאם יתפסו בן אדם, יתחילו לחנוק אותו בגרון, עכשיו, על מה הוא התייחס? איך פותרים את הבעיה של החניקה בגרון? גוי שמכניסים אותו לכזה צמצום, הוא מרגיש שחונקים אותו. אמרנו, זה אחד ההבדלים בין יהודי לגוי, בפרט לברסלב. ברסלב הוא יהודי. אנחנו כל כך רגילים צמצומים, הסתרות, ביזיונות, זה כל המציאות שלנו. עובר על יהודי את זה, אז הוא הולך לחבר שלו, חבר שלו אומר לו, אל תדאג, מחר זה יעבור, אתה תראה, יש תקווה, נעבור את החושך הזה, נעבור את הגוי. זה המהות שלנו, זה שיש לנו את הכוח, לסבול את זה. אבל צריך לדעת, גוי לא יכול לסבול את הדבר הזה. אין להם שיחות של רבנו, אין להם התחזקויות של רבנו. ברגע שמצמצמים להם את השפע, הם מרגישים שלוקחים להם את כל החיים, את כל הקיום, את כל המציאות. מאותו רגע, אין שום דבר שעומד לנגד עיניהם, רק איך לבטל את הקדושה הזאת. וצריך לדעת, והם משתוללים, הגויים. לכן, כל הסיבה שהם באו, לארץ ישראל, זה היה כדי לתפוס את אברהם אבינו ולהוציא אותו מהארץ. זאת אומרת, הכי טוב זה להרוג אותו. אבל מי, אולי יש לו זכות שלא נהרוג אותו, הם ניסו כבר כמה פעמים להרוג אותו, הם ראו שזה לא כל כך פשוט. הם אומרים, בסדר, אם גם לא נוכל להרוג אותו, העיקר שהוא לא יהיה בארץ ישראל. השאלה, יש פה שאלה עד כמה הם היו מודעים לזה. יש פה שאלה של האם הם ידעו את הדברים האלה? צריך לדעת, בפשטות הם כן ידעו. הם היו חכמים מאוד מאוד גדולים בבחינת חוכמה דקליפה,
חכמים הם על הערה. נמרוד לא היה אדם פשוט, הם ידעו, היה להם שמות וייחודים והם שלטו על מלאכים. זה היה דורות אחרים, דורות מאוד מאוד רוחניים, גם מצד הקליפה. ופשוט הם ידעו את זה. אבל צריך לדעת, גם אם הם לא ידעו את זה, גם אם לא ידעו, כמו שהיה בדורות יותר מאוחרים, השרים שלהם מנהיגים אותם לפי המהלך הזה. הם פועלים בצורה לא מודעת מכוח השרים שלהם, שהם נקראים בעצם מנהיגי האומה ומשפיע השפע של האומה. אז הם מובילים את האומה. השר רואה, יש פה איזה צדיק עכשיו שעושה לי בעיות, אני נחסר לי השפע בגלל שאברהם אבינו עושה טיולים בארץ, כל מקום שהוא בא ישר תפילות, כוונות, ייחודים, הוא עושה לי בעיות. אף אחד לא רואה את זה, השר יודע את זה. אז השר ינהיג את האומה שלו ללחם כנגד אותו צדיק. אז עכשיו זה תלוי במדרגה הרוחנית, בקליפה שיש לאומה באותו זמן, או לראשי האומה. יש דורות שהם כן יודעים וכן רואים דברים רוחניים עליונים, כתוב במפורש בזוהר וכתבי רבנו ארי. יש דורות שגם הם לא יודעים, גם אם הם לא יודעים זה לא משנה, כי השר כבר יניג אותם לפי המהלך הזה בבחינות. למעשה הנקודה הזאת, המלחמה, כמו שחזל אומרים, המלחמה הראשונה כמעין המלחמה האחרונה. אנחנו צריכים לדעת, בשנים האחרונות, אם אנחנו מתבוננים, יוצאים רגע החוצה ומתחילים קצת להתבונן בכל מאורעות העולם, אנחנו רואים שכביכול העולם משתגע. זה ברמות שונות, בכל המלחמות, הרבה מלחמות, אנחנו לא מבינים בכלל מה הם רוצים אחד מהשני. הם נלחמים זה. והרבה זעזועים קורים בעולם. עכשיו זה כבר גלוי לעיניים, זה כבר במהדורת החדשות כבר מדברים על הזעזועים ועל המלחמות, וזה הגיע לפתחנו, כל הנקודה הזאת. זה לדעת, מה שורש של כל מה שקורה היום בעולם, בכל הרמות, זה ארבעת המלכים וכנגד חמש המלכים. זה אותו עניין, כמו שחז"ל אומרים במפורש, המלחמה האחרונה כמעין המלחמה הראשונה. זאת אומרת, כל הזעזועים שקורים היום בעולם, זה בגלל שאנחנו מקדשים את ארץ ישראל. אם האדם רוצה לדעת מי אשם בזה שכל העולם עכשיו רועד, אנחנו אשמים, אנחנו מודים באשמה, אנחנו אשמים. ויש היום, ברוך השם, נפתחים בתי כנסת, כוללים, ישיבות, מתקרבים לצדיק, הולכים להתבודד. זה אנחנו לא רואים את זה, אבל זה מזעזע את כל הבריאה, לא רק את כל העולם. אתמול הוא היה איפה שהוא היה, פתאום הוא כולו מלא כיסופים, רצונות, רק הולך להתבודד, רק רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא הופך את העולם. זה לא פשוט מה שהפעולות. בפרט שזוכים להתקרב לרבנו. אז זוכים להתקרב לרבנו, מן הסתם, אנחנו מאמינים שיש עוד הרבה צדיקים שפועלים, ומה שהרב פועל בכל העניין הזה, זה מן הסתם רק לעתיד לבוא אנחנו בכלל נדע. אבל אנחנו צריכים לדעת, עכשיו, כל מה שקורה עכשיו, זה המלחמה הזאת, זה המלחמה האחרונה, זה בעצם הנקודה הזאת, שגם אנחנו רואים שבכמה בחינות, המוסלמים באחוזי טירוף להשמיד כל יהודי. מן הסתם מוסלמים לא אנשים חכמים, לא, שחילקו את הדת בעולם, את החוכמה בינה ודעת, אני חושב שקיפחו אותם, אני לא יודע, זה דילגו עליהם קצת, האנשים הכי טיפשים שיש בעולם. אבל יש להם עכשיו טירוף להשמיד את עם ישראל. אמרנו קודם, גם אם הם לא יודעים, השר מניע אותם, השרים שלהם מניעים אותם. למה הם בכזה טירוף להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי? הם אומרים את זה במפורש היום, זה כבר לא זה. לא צריך איזו ידיעה מודיעינית על הדבר הזה. כולנו רואים, הטירוף הזה זה לבטל את המהלך של להאיר את העולם בקדושה ובמלכות של הקדוש ברוך הוא. השרים הם נבראו, זה התפקיד שלהם. הם בשם כך נבראו, אז הם עושים את העבודה שלהם, למנוע את זה מאיתנו. אבל גם נדע, גם הרבה רובדים אחרים של המציאות, שלאו דווקא במלחמות, זה כן מלחמות, רק זה לא מתגלה בעולם בתור מלחמות, זה הצד בלעם. בלעם, שאחרי שהוא ניסה לקלל את כל הכללות שבעולם, ולא הצליח, כי לא היה לו רשות, לבלעם לא הייתה רשות, הוא אמר לבלק, מה הוא אמר לו? אתה לא תוכל, זהו. מלחמה חזיתית איתם אתה לא יכול, אין לנו רשות.
וזה בעצם תמיד, התורה היא נצחית, התורה מתקיימת כל הזמן בכל הרובדים שלה. ברגע שבלעם, שזה שורש גבוה מאוד מאוד בכוחות התרומה כידוע, ברגע שבלעם ראה שחזיתית אי אפשר ללחם עם עם ישראל, ואת הקדוש ברוך הוא לא נותן את הבריאה הזאת, הוא אמר, אם כך אנחנו צריכים לבוא אליהם בתחבולות. מה זה התחבולות? אלוקיהם של אלה שונא זימה. תדע לך, מתי הם מסתבכים עם הקדוש ברוך הוא? ברגע שהם נופלים לאל. וזה הנפילה הראשונה של עם ישראל, כעם. עם גויות, זה היה בנות מואב ובנות מדיין. זה היה פעם ראשונה שבכלל היה כזאת, כתוצאה מהעצה של בלעם. אלוקיהם של אלה שונא זימה, אומרת, בלעם אומר, אתה רוצה להתגבר על עם ישראל? תכשיל אותם. צריך לדעת היום, שכל מה שקורה, זה דברים פשוטים, רק אנחנו קצת מחזקים את זה. כל מה שקורה, כל הפריצות שאנחנו רואים, השידורים של המדיה, זה הכל זה, הם לא נועדו, בשורש הם לא נועדו בשביל הגויים. הגויים זה על הדרך, כביכול, בדרך אגב הם מקבלים. זה נועדו בשבילנו, זה הכל להכניס תומעה לעם ישראל, כי הבלעם הוא שורש גבוה בכוחות התאומה כל דור ודור. יש את בלעם, את הבלעם של הדור. הוא יודע שאי אפשר להתגבר על עם ישראל, אלא רק על ידי הנקודה הזאת. כולנו יודעים את זה, ויש את זה גם, קצת דיברנו את זה בעבר. איפה זה בעיקר מתבטא בארץ? עכשיו גיאוגרפית. איפה כל המלחמה בעיקר מתבטאת? זה ידוע, זה אזור זה, תל אביב גלילותיה, כל האזורים האלה. זה לא שעכשיו במקומות אחרים, כל מקום זה הכי צדיקים בעולם, אבל זה ברור שהכל יוצא מתל אביב. דרך אגב, לכל העולם, לא רק לארץ. זה, כל השפע של העולם, בתומה, זה בא מתל אביב. יש ספר של, זה נקרא ארצות החיים, אח של המהר"ל מפראג, הוא כותב שם, שכמו שארץ ישראל שורש לכל קדושת העולם, ככה גם ארץ ישראל שורש לכל תומת העולם. כל צינור של תומה שיש בעולם חייב לקבל מאיזשהו מקום בארץ ישראל. ראיתי זה לפני כמה שנים. לאחרונה יצא לי לפגוש שני יהודים. הם ישראלים, אבל הרבה שנים הם חיים בחול. אחד גר בלוס אנג'לס, אחד גר בניו יורק. שניהם, אני מכיר אותם. אז לפני כמה חודשים, בחודשים זה היה, בחודשים האחרונים. פגשתי אותם, הם היו בביקור בארץ. שניהם אמרו לי, תדע לך, לא לוס אנג'לס, ולא מיאמי, ולא שום מקום בעולם לא מתקרב לתל אביב. כלומר, תל אביב זה השורש של לוס אנג'לס. זה אם אתה רוצה זה. הוא אמר, הרבה יותר קשה להיכנס לתל אביב, משל להיכנס לאזורים בלוס אנג'לס. אבל אנחנו לא כל כך מכירים את זה, כי ברוך השם, אנחנו לא שם, אנחנו פה. אנחנו לא יודעים את זה. אבל מדוע זה ככה? מה הסיבה באמת שזה כך? הסיבה היא, הזכרנו את זה קצת בעבר, שבט דן, קודם כל, למה זה נקרא גוש דן? מה הסיבה שקראו לזה גוש דן? כי זה נחלת שבט דן. כידוע שכל בספר יהושע זה מובא במפורש, ממבואות הירקון, עד לים, עד יפו. יפו מוזכר בספר יהושע כגבול הדרומי של שבט דן. זאת אומרת, תל אביב ואזוריה זה בעצם שבט דן. לכן זה גם הסיבה שקראו לזה גוש דן. כתוב ששבט דן, הוא היה לו דגל, דגל מחנה דן, זה הדגל הצפוני, והם היו מאסף לכל המחנות. כשעם ישראל הלך במדבר, המאסף, בפשט, המאסף לכל המחנות, הם היו הולכים אחרונים. רש"י כותב, בחומש במדבר, באסף לכל המחנות, רש"י כותב, הם היו מחזירים את האבדות לכל עם ישראל. בגלל שהם הלכו אחרונים, אז כל מי שאיבד משהו, בתוך כדי ההליכה, מי היה מוצא את זה? שבט דן, כי הם האחרונים, והם היו מחזירים את זה, היו מקיימים מצוות השבת אבדה. לשבט דן יש עניין גדול בקיום מצוות השבת אבדה. אנחנו יודעים שכל התורה שלנו זה נגלה וסוד. הצמח צדק כותב, מה הכוונה שדן המאסף לכל המחנות? אומר, סוף כל הבירור והעלאת הניצוצות, הנמוכים ביותר, הרחוקים ביותר, הקשים ביותר לבירור, זה העבודה של שבט דן.
זה נקרא מאסף לכל המחנות. סוף כל המחנות, סוף כל דרגין, סוף כל הדורות, העקבית את המשיכה, זה העניין של העבודה של, של שבט דן. לכן יש מלחמה רוחנית כל כך גדולה בתל אביב. זה, מי שקצת מתבונן בזה הוא רואה, זה לא, שלא נחשב שזה מלחמה על תאווה או על פריצות, זה ביטוי, זה גילוי חיצוני. זה מלחמה הרבה הרבה יותר עמוקה. בתל אביב יש מתבטא, מתגלה, זה לא רק בתל אביב, שם זה מתגלה בעוצמה גדולה מאוד, מלחמה בעצם בין נמרוד לאברהם אבינו. זה מלחמת של תרבות, זה מי, מי בעצם שולט בעולם. זה לא מלחמה על עכשיו אם כן להתיר דבר מסוים, לא, זה, הפריצות וההפקרות זה ביטוי חיצוני של דבר הרבה יותר עמוק והרבה יותר פנימי. זה, שם יש כוחות, בעזרת השם רובם או כולם או רובם הם בכלל לא יהודים, אבל הם נלחמים על הנקודה הזאת שבתל אביב כל עם ישראל, אבל משם זה יוצא, הדגל של עם ישראל יהיה לא נברא עולם אלא לשם הפקרות. וכל מי שטוען שצריך איזה גדרים של מצפון, של גבולות, של מוסריות בין בני אדם, כופר, בעצם כופר בתרבות שלמה. זה בעצם המלחמה, זה המלחמה האחרונה של שבט דן. זה המלחמה, לא על זה. היום, בן אדם, בסדר, יש מה שיש, לבן אדם יש לו איזה נטייה, לא הכי שגרתית, אוהב זכר, גבר עם גבר, זכר עם זכר. בסדר, זה לא מעכשיו, זה כבר עשרות שנים, לא בכזה היקף, אבל עשרות שנים. על פי רוב, איך אנחנו מתייחסים לזה? אני זוכר בעבר, מסכן, צריך להתפלל עליו, לעזור לו, שיצא, אחרי הכל זה סוג של איזה מחלה, הדבר הזה, זה נגד סדר הבריאה. הבעיה זה לא זה, הבעיה שהפכו את הדברים האלה לתרבות כזאת, שמי שרוצה להגיד שמשהו לקוי פה, משהו חסר פה, משהו לא ראוי פה, הוא כופר ואין לו זכות קיום. אז עד לפני כמה ימים, זה אם מישהו היה מעיז לצאת בתקשורת ולדבר משהו נגד פריצת כל הגבולות, הוא היה בעצם אויב מספר אחד של מדינת ישראל. בפשטות הבג"ץ היום מכניסים אותו למאסר עולם על כזה דבר. אם היה יוצא במאמרים, זה אחד הביטויים החריפים של הדבר הזה, זה שיום כיפורים לא נותנים לאנשים להתפלל. על מה ולמה? מה אכפת לך? אתה מאמין שלא צריכים להתפלל? סתם, אתה מאמין שלא צריך להתפלל? בסדר, אז אל תתפלל. מה אכפת לך שיהודים יתפלל? מה מפריע לך? זה דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, חודש לפני זה היה תפלה של המוסלמים בזה, באזור הדולפינריום. מישהו פעם שמע בכלל איזה מחאה שהמוסלמים עושים תפלה? לא. זה, מה, אם נתבונן, מה מניע בכלל את האנשים האלה לצאת לרחובות, לזרוק סידורים, לא לתת לאנשים להתפלל? אכפת לכם שהם מתפללים? מה אכפת לכם בכלל? באמת כמה, אני לא יודע כמה היו שם, היו שם כמה מאות אנשים. לא יש שם כל כך הרבה אנשים. שיתפללו, מה אתה עושה? עוד מעט נעילה, עוד מעט גומרים. תברר מתי הם גומרים, עוד מעט נעילה. הם הולכים הביתה לאכול כל המתפללים. מה אכפת לך בכלל מזה? זה רק מגלה, זה גילוי. זה ארבעת המלכים כנגד חמשת המלכים. מה הם מפחדים? הם מפחדים מהפעולה שתפעל תפילה כזאת, התחזקות, תשובה כזאת, להאיר את אור השם בעולם. הם מתנגדים לאור השם, למלכות השם שתתגלה בעולם. למה? מדוע? הם רוצים שהסמך מהם ירד לעולם. הם רוצים לגלות את הסמך מהם בעולם. הם לא רוצים שהשם יתגלה בעולם. על זה בעצם כל המלחמה, כל הנקודה, וזה היה המלחמה הראשונה, וזה המלחמה האחרונה. ועכשיו, הקדוש ברוך הוא, יש כזה בחינה, והתעללתי במצרים, הייתי משחק בהם. גם יש כזאת בחינה גם עכשיו. מה זה הבחינה של ההתעללות במצרים? הוא נותן להם, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. הוא נותן להם להרגיש שבאמת יש להם עוצמה. הוא נותן להם עוצמות, כוחות, אתם שולטים על הכסף, אתם שולטים על המדינות, אתם שולטים על התרבות, על המדיה, אתם שולטים, אתם שולטים. והיוז ברוך הוא צוחק, זה הגמרא במסכת עבודה זרה, דף ג', עמוד ב', שמה הגמרא אומרת, מה עושה הקדוש ברוך הוא שגוג ומגוג מגיע? זה הגמרא שמה מדברת, הגמרא שואלת, מה עושה הקדוש ברוך הוא? יושב בשמיים משחק. הקדוש ברוך הוא צוחק מהדבר הזה.
מה העבודה שלנו זה להתחבר רק עם הקדוש ברוך הוא בנקודה הזאת. למה? כי לא אנחנו עושים את המלחמה. לא התכוונו כרגע למלחמה הגשמית. אנחנו צריכים להתפלל, ואנחנו מתפללים ולחזק את החיילים שלנו ואת כל מי שעוסק בביטחון המדינה, ואנחנו שמחים בזה, מעריכים את זה ומכבדים את זה, כי זה מסירות נפש בשביל עם ישראל. זה אין ספק, ברוך השם שעכשיו רואים את האחדות שבכל עם ישראל. אנחנו אומרים שלהתחבר עם מלכות השם זה לדעת שגם ההצלחה של החיילים שלנו זה הכל הקדוש ברוך הוא, השמירה על עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא, להעלות את כל המציאות ולחבר אותה עם המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה בעצם עכשיו העבודה שלנו, של עם ישראל בתקופה הזאת. ועל ידי, ככל שאנחנו נזכה יותר להתחבר עם הנקודה הזאת, אנחנו מבטלים אותה ממילא. זה יש דבר נפלא, יש פה כמובן הרבה יסודות, אבל החז"ל אומרים, המלחמה האחרונה כמעין המלחמה הראשונה. דבר ראשון, אברהם אבינו, יש אומרים שלפי רוב הדעות בחז"ל, עם כמה אנשים הוא רדף אחריהם, אחרי הזה? עם עוד אחד, הוא לקח עוד נושא כלים, אליעזר, 300, כאן כתוב ילידי ביתו 18 ו-300, 318. אז כתוב, חז"ל אומרים, מה זה 318? גימטריה אליעזר, הוא לקח רק את אליעזר, היה שקול. אברהם אבינו ואליעזר רודפים אחרי, לפי חז"ל, כמה, 500 אלף, 400 אלף חיילים. זה הגיוני. אז אברהם אבינו, אנחנו לא מבינים את אברהם מה הוא עשה, איך הוא נלחם איתם. אברהם אבינו היה, מה היה לו, אטומים וכן הלאה? היה לו, הוא פשוט הגיע, תראה נראה לאן הוא הגיע, הרים חול, זרק עליהם, החול הזה התהפך להיות חצים, זרק עליהם אפר ונהיה חצים. מה זה האפר הזה? כתוב בהרבה ספרי חסידות, מה זה האפר הזה? ונפשי כאפר לכל תהיה. ברגע שיהודי מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בענווה ובשפלות, צריך לדעת, זה מיד נזרקים טילים על החמאס. איך מתחברים הלכה למעשה עם ענווה? איך מתחברים? רבן אומר, תורה וב, עיקר התשובה, ישמע בזינו ידו וישתו. עכשיו, כל פעם שמבזים בן אדם, ובכלל שזה כואב לאדם שמבזים אותו, ברגע שהוא שותק, מיד לעשות איחוד עליון. מה איחוד עליון? הרי אני מכוון שבשתיקה ובצר ובביזיון שקיבלתי, עכשיו 200 טילים יורדים על החמאס בעזה. אם מתחיל לכבד את הכוונות האלה, אנחנו עוד מעט נראה איך הם נמחקים מעל פני האדמה. זה האפר שאברהם אבינו זורק על הקדוש, על המלכים. זה האפר, זה נפשי כאפר על הכל תהיה. לכן גם מיד אחרי זה, אברהם אבינו אומר, ואנוכי אפר ואפר. זה מיד אחרי הדבר הזה. ככל שאדם זוכה יותר לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, בשמחה, את הביזיונות, את כל מה שעובר, כל מה שעובר, לקבל את זה באהבה ובשמחה, אז אנחנו מבקשים לכוון על טילים שירדו על החמאס. אולי אפשר לחלק מתל אביב, מאזור המרכז, דרומה, שיכוונו על הדרום, בכל ביזיון, מאזור המרכז, צפונה, שיכוונו על הצפון, על החיזבאללה. זה לחלק את ארץ ישראל לאזורי אפר, לחלק את זה. אבל זה צריך לדעת, המלחמה, אמרנו, יש פה דבר נפלא מאוד, ויחלק עליהם הלילה, לא, לפני זה, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו ולידי ביתו 18 ו-300, וירדוף, עד איפה הוא רדף אותם? עד דן, עד גוש דן. כל המלחמה זה עד גוש דן. רש"י כותב, למה, מה זה דן? דן, בעצם, רש"י אומר, תשש כוחו של אברהם אבינו כשהוא הגיע לדן. למה? אתה ראה את העגלים שהעגל הזהב שעשה ירובעם בן נבט, שהקים אחד מהם בדן, ראה את זה, תשש כוחו. האם כל התשישות כוחו זרק עליהם עפר וביטל אותם? אבל הוא כבר נחלש, כי הוא ראה את העתיד. הוא ראה את המלחמות הרוחניות שעם ישראל הולך לעבור בעתיד. נשים לב. הוא ראה את עד המקום נקרא דן, המקום שהוא רדף. איפה זה נמצא בדיוק? מה שכתוב פה, עד דן, מה זה, איפה זה היה בדיוק המקום הזה? אז למעשה, התורה ממשיכה, וירדפם עד חובה אשר משמאל לדמשק. אז פה צריך להבין, דן וחובה זה שתי מקומות, או שזה מקום אחד? אז חז"ל אומרים במפורש, דן וחובה זה אותו מקום.
המקום נקרא דן, ולמה קרא לה התורה חובה? שם כל החייבים. כל החובות של עם ישראל זה שם, זה במקום שנקרא דן. אז חובה זה לא שם מקום נוסף, זה השם של דן. איפה זה נמצא גיאוגרפית? איפה זה נמצא המקום הזה? זה עושה זה בצפון הארץ, אזור הבניאס. כל האזור, מי שמכיר שם, קריאת שמונה, ולקראת בעליות לרמת הגולון, בניסייה יש שם חורשה דן, תל דן, שם גם הגמרא בחולין אומרת, למה נקרא הירדן, נער הירדן בשם ירדן? כי הוא יורד מדן. מה הכוונה הוא יורד מדן? המקורות של נער הירדן, יש לו כמה מקורות, אבל אחד המקורות המרכזיים של זה בעצם מעיינות הבניאס. לכן הוא נקרא ירדן, שהוא יורד משבט דן. אז למעשה שבט דן זה בצפון. ואברהם אבינו שהגיע לאזור שבט דן, הוא ראה את העגלים, הוא ראה מה הולך להיות שם, תשש כוחו. אבל קודם אמרנו ששבט דן זה פה. איך זה מסתדר? אבל אם נראה בספר יהושע, שיהושע הפיל נחלות לעם ישראל, הנחלה של שבט דן זה היה פה. זה הנחלה המרכזית שלהם, זה גוש דן, זה האזור פה. איך הם הגיעו לצפון? כשהיה ריבוי אוכלוסין בשבט דן, אז יהושע בן נון אמר להם, אם כך, תסתדרו, אתם גיבורים, תעלו לצפון, תכבשו לכם אזורים. הם יחריבו את השטח שלהם, זה יתחלק לשתיים. חלק אחד של שבט דן היה פה בגוש דן, ואחד זה היה בצפון. הוא ראה את מה הולך להיות בעתיד באזור של שבט דן. אז אמרנו, הגעה אפשרית, על דרך האפשר. אפשר להוסיף הגעה על רשי, בסוגריים, הגעה של הדור שלנו. זה עכשיו, הוא ראה כנראה גם את תל אביב של היום. רק זה, זה רשי עוד לא כתב לנו. זה הדור האחרון כותב, שהוא ראה את הנקודה הזאת של שבט דן. האמת היא שרוב תושבי תל אביב לא מתנביא בכלל. הרבה צעירים באים מהצפון וכולי בכלל תל אביב, זה לא... כן, אבל שהוא מוקלט. כן, אבל... כן, אבל דרך אגב, לא רק מהצפון, מכל הארץ. כן, זה היום, זה נקודה נכונה, ובאמת למה באים? מה הפנימיות? לא הסיבה החיצונית, הסיבה החיצונית אנחנו יודעים. יש להם אירועים מעניינים. יש עלייה, הנשמות, יש להם שם עליית נשמות גבוהה, לפי החומרים. אבל זה הסיבה החיצונית, הסיבה הפנימית זה, כי הנשמות שמגיעים לשם, הן פשוט נשמות שבאו לעשות את הבירורים האחרונים. זה הבירורים של זה, זה הבירורים האחרונים של עם ישראל. זה המאסף לכל המחנות, הנקודה הזאת. ובאמת, צריך לדעת שמצד אחד השבט דן, מצד אחד שבט דן זה עומק הירידות, זה המקומות הכי קשים שיש, כי הם חייבים לברר את הניצוצות מהמקומות הכי קשים. ממילא, זה קשור מאוד לתורה איה, תורה י' ב' חלק שני בלכותי מוהר"ן, המאמר הסתום, האור האלוקי הכי גבוה שנמצא במקומות המתולפים והבתי העבודה זרה, אז כדי להוציא אותם משם, אי אפשר להוציא אותם מרחוק, צריך לרדת למקומות האלה. ממילא יש קלקול, יש התלכלכות גדולה מאוד, אבל מצד שני צריך לדעת, כמו שהזכרנו קצת את זה בעבר, אבל הגיבורים הכי גדולים בעם ישראל הם משבט דן, מכיוון שהנשמות, ברגע שהנשמות מתהפכות, זאת אומרת, הנשמות יכולות לרדת, לרדת ולרדת ולרדת, ובאמת זה גזירת בורא עולם, זה נורא עלילה על בני האדם, כל הירידה הזאת. מדוע? כי אם יש ניצוצות במינוס אלף, זה יהלום שנמצא בקרקעית של מינוס אלף. אין מגנט, אין אפשרות זה. רק שירד מישהו למינוס אלף מטר, או מינוס אלף קילומטר, או מינוס 100,000 קילומטר, אני לא יודע כמה זה מוגדר בדור שלנו, ויביא את היהלומים משם. הוא ירד לשם, שם הכל מלא רפש ולכלוך וכן הלאה. אדם יכול לרד לשם, להביא את היהלומים ולא להתלכלך. זה המקום גורם, המציאות גורמת. אבל ברגע שמשמיים נקבע שאדם צריך לרד למקום הזה, ממילא גם הקדוש ברוך הוא מעלה את האדם מהמקום הזה. זה חייב להיות גם כנגד הירידה הגדולה הזאת, חייב להיות כנגד זה גם סייעתא דשמיא כזאת גדולה כדי להעלות את הזה, להעלות את הנשמות. זה, כי אחרת אפשר להסתדר אחרת. לכן כל העניין של מה שקורה היום, כל התשובה, כל מה שקורה, כל ההתהפכות הזאת, זה ממש המאסף לכל המחנות, זה הירידה למקומות הכי הכי נמוכים, ומשם לעלות.
מה העבודה שלנו הלכה למעשה? הדבר הנקודה אחת אמרנו, ולקחת חול, מי שבמשך שבוע קיבל בין 7-10 ביזיונות והוא שתק, יש בקשה מפיקוד העורף, אם הוא יכול לנסוע, להתקרב לאזור הדרום, לקחת חול ולזרוק לכיוון לעזה. לא, לא, לקחת חול, תזרקו לעזה. אתם לא יודעים מה יעשה מהחול הזה. פשוט זה, אפילו אם לא נראה את החיצים, צריך לדעת, זה יעשה, נעשה מזה חיצים. מי שקשה לו לנסוע, אולי בבית יכול, אולי פה בחולו, ייקח חול בחצר ויזרוק לכיוון עזה. אולי זה לא צריך לנסוע עד לגבול הדרום. אבל אמרנו את זה קצת בבדיחותה, אבל ודאי שהכוונה לעבוד מאוד על הנקודה הזאת. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה העניין של ההתקשרות עם הצדיק. אם זה עם רבנו, עם הרב, אהבת חברים, אהבת ישראל, ש... ברוך השם, אנחנו רואים, עם ישראל, משה רבנו אמר, עם קשה עורף, אנחנו קשים. מתי אנחנו קשים? צריך לדעת, אנחנו לא תמיד קשים. מתי העורף שלנו קשה? זה קשור, זה בירור פיקוד העורף. עכשיו, זה הוראות מפיקוד העורף. כל העניין של פיקוד העורף זה הבירור של סוד העורף. מתי אנחנו קשים? מתי יהודי קשה? רק כשיהודי טוב לו הוא קשה. ברגע שיהודי מתחיל להגיש את הלחץ, את המצוקה, אז זה בדיוק לוקח, החלקיק השנייה, הכל מתבטל. דיברתי עם מישהו, ידיד קרוב שלי, אמר לי, בוא לי תראה, כל השנים האחרונות, כמה מחלוקות, כמה שנאה הכניסו בעם ישראל, דתיים, חילונים, שמאל, ימין, הכל, הכל. אומר, תראה, בחמש דקות הכל התבטל. זה אלה שרוצים להכניס שנאה ומחלוקת בעם ישראל, הם לא מבינים מה הולך פה. הם לא מבינים. הרי כל התוכניות שלנו הולכות טוב, הצלחנו בכל מה שאנחנו רוצים לעשות נגד העם הזה, ובשנייה אחת הם מתהפכים. מה זה האחדות הזאת? מה, הם נפלו על הראש? פתאום מסתבר שזה עם אחד. כל העם כשעורף זה עד רגע של השבירה. זה צריך לדעת. ברגע שמתחילים ללחוץ על האדם היהודי, פתאום רואים את כולם בלי שום יוצא מן הכלל. רצים ישר לקדוש ברוך הוא. רק מנסים לתפוס יד ביחד, שזה יהיה ביחד, שיהיה אחדות. כי מבינים שזה מעלה את עם ישראל. יש, כתוב בגמרא, במסכת חולין, כל החיות שבים תאורות. מה זה הכוונה תאורות? אם הן מתות, אז אין בהן תומת נבלה. החיות היבשה יש בהן תומת נבלה, אז יש חוץ תומה ותארה. בחיות היבשה יש דיני תומה, בחיות הים אין דיני תומה. כולם תאורות. אבל מה שם אומרת, כל החיות שבים תאורות חוץ מכלב ים. שואלת הגמרא, למה? מה קרה לכלב ים הזה שמסכן? כי פתאום הוא מקבל תומה, מה הסיבה? אז אומרת הגמרא, כי בשעת מצוקה הוא רץ אל החוף. לכן הוא לא חיית ים, הוא חיית יבשה. זה הלכתית, זה מוגדר, זה יורד עד לנקודה ההלכתית. על זה, זה הגמרא אומרת בחולין. שואלים את השאלה, הרי כל החיים שלו הוא חי במים. הכלב ים לא חי ביבשה, הוא לא יכול לחיות ביבשה, הוא לא אוהב את היבשה, הוא לא רוצה את היבשה, כל החיות שלו זה במים. עכשיו הוא במצוקה, הוא רץ ליבשה. בגלל זה אתה מגדיר אותו כחיית יבשה ולא כחיית ים? מה הסיבה? הייתי, זה כמה ספרים שונים, זה דבר נפלא, יסוד גדול מאוד. כל נברא רץ לשורש שלו בשעת מצוקה. זאת אומרת, אפשר להתבלבל הרבה עד שאתה מצוקה. בשעת מצוקה, כל נברא רץ לשורש שלו. וזה עם ישראל. עם ישראל, אפשר להכניס את כל היצרה בעם ישראל, את כל הפירודים, את כל המחלוקות. ברגע שעם ישראל נופל למצוקה גדולה, כולם רצים לשורש. מה זה השורש? דבר ראשון, בורא עולם. אין עוד מלבדו. אז זה כמו שהרבה סיפורים, אנשים שלא ידעו את שמה ישראל, משולם זה היה שקול בחשיבות או בעניין, כמו מנטרה של איזה הודי, בנער הגנגס. בערך פחות או יותר זה היה אותו חשיבות. אבל מצוקה, פתאום אתה שומע, צעקות, שמה ישראל? מאיפה זה בא? הנשמה היהודית. זה בא מהנשמה היהודית. כל הקליפה מתבטלת ברגע אצל עם ישראל. לכן רואים כזאת אחדות, רואים כזה, ברור השם, אמונה והתחזקות. כמו שסיפרנו בתחילת השיחה, הראו לי אתמול סרטון, כך אני מספר את זה מרוב השמחה שהייתי, מפקד של פלוגת חיילים. רואים שגם הם עומדים על הגדר להיכנס לתוך עזה. הוא אומר להם,
אנחנו לא סומכים על המדינה, אנחנו לא סומכים על חיל האוויר, רק על הצדיק. לכן חילקתי לכם לכל חייל תיקון הכללי ופרקים נבחרים, הצדיק הולך איתנו והולך לפנינו ולא יקרה לנו שום דבר ונצליח בכל. ככה זה הדרכה היום, וברור השם, צריך להכניס את זה, אני חושב, לדעתי, חייבים להכניס את זה כחובה. כל מפקד, כל קצין בצהל, חייב להגיד את זה באיזה, פעמיים לפחות ביום, להגיד את הנקודה הזאת. לחזק תיקון הכללי וכן הלאה, ברור השם זה קורה, כל הדברים האלה. אז ההתקשרות שלנו עם הצדיק, זה הנקודה השנייה, וברור השם שזה מתעורר הרבה עין טובה, הרבה לימוד זכות על עם ישראל, לדעת שרובה דרובה של העבירות, רובה של היום, אנחנו מדברים על עמך בית ישראל. יש, נכון, יש אחוז שאנחנו בכלל לא יודעים מי הם ומה הם, משיח יגלה לנו מה הסיפור שלהם, אנחנו לא, בכלל לא מבינים מה העניין שלהם, זה גם לא מעניין אותנו כל כך. זה לא כל כך משנה לנו. כל הרשעים האלה שנלחמים, מן הסתם רובה דרובה בכלל לא יהודים. או אם הם יהודים, אז יש בהם קליפה מאוד מאוד קשה לבירור. אבל זה למעשה, באופן יחסי לעם ישראל, זה אחוז קטן. רוב עם ישראל, עמך בית ישראל, צריך לדעת, כולם צדיקים, תמימים, וגם אם עושים טעויות ועושים שטויות, רואים היום, זה היום זה אונס, שוגג, כולם זה תינוקות שנשבו. מי בכלל מבין מימינו ובשמאלו. ובפרט, שאם גם יש מישהו להאשים בעבירות ישראל, זה לתפוס אותם לעבירות, את הגויים להאשים. אתם הכנסתם את כל זה, עשיתם פה כפייה דתית של עבירות, של תאוות. זה בדיוק הפוך. אז בעזרת השם, כל הנקודה שלנו זה היסודות האלה של מלחמת ארבעת המלכים וחמשת המלכים. כל המציאות שלנו בעצם זה העבודה שלנו, להתחבר מאוד באהבת ישראל, להתחבר מאוד וכל מי שיכול לעשות טובה לעם ישראל שישתוק שמבזים אותו, אבל ויעשה כוונה. יש ייחוד בשער רוח הקודש, ייחוד הביזיונות, לכוון מה הייחוד הזה אומר. ברגע שמבזים אותך, תצייר מול העיניים שלך י' ק' ו' ק', מכל אות יוצאים עכשיו 1,000 טילים, והייחוד יהיה לכוון אותם על החמאס. אם יש מישהו יותר מרגיש הקפדה על החיזבאללה, שיכוון אותה על החיזבאללה. ובעזרת השם נראה את כל אויבי ישראל מתבטלים כאפרא דארעא מן העולם, ובעזרת השם נזכה לקבל פני משיח צדקנו ברחמים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.